אני מודיע, אני משרת. אתם לא תלמדו אותנו? אתם לא הייתם בעד הפועלים? הם כבר לא תהיו בעד הפועלים. לא, זה לא נכון בעצמה. לא, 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 לא. אנו מבקשים להנמיך את כל המאזינים, לבל תופרע מנוחת המקלטים. להפך. ממשרד הבריאות מדווחים לנו על ירידה ניכרת במספר חולי הקולרה. סליחה. רק 400 מקרים נתגלו השבוע. מבית החולים מדווח כתבנו צבי גזונדהייט. צבי גזונדהייט. סליחה. צבי גזונדהייט. ערב טוב, גבירותי נכבודותי, אדונים נכבודים. בוקינאווה, אנשים מקבלת חולרה מג'ורה. בארץ ישראל, אנשים מקבלת חולרה גם כן מג'ורה. מסקנה? ג'ורה לא טוב. משרד הבריאות פונה בבקשה לציבור בחודשים נובמבר-דצמבר להימנע משתיית נוזלים. זה הכל לשעה.